בשבוע שעבר התקשרה אישה מסוימת מחסידות מאוד מכובדת ובפיה בשורה טובה. החלטתי להחליף מפאה למטפחת, וזאת לאחר שקראתי בעלון עקבתא דמשיחא על חומרת הדבר, ולאחר ניסיונות שעברו עליי בנושא ובעידוד מנשים צדקניות החלפתי למטפחת. בעלי שיחיה כבר מחפש חצי שנה שיזמינו ממנו ספר תורה, אך מין שמיה הכל התעכב. והנה פלא, בו ביום שהחלפתי למטפחת, יצרו עמו קשר וביקשו לכתוב ספר תורה במחיר הגבוה בדיוק כמו שרצה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.